יהי רצון מלפניך, אנחנו אומרים בתפילת הנעילה, שומע הכל בחיות, שתשים דמותינו בנותך להיות, ותצילנו מכל קצרות קשות אכזריות, כי לך לבד איננו תלויות. רבותיי, וכאן אני רוצה לפנות אליכם בבקשה אישית. היה לי תלמיד, תלמיד יקר מאוד מאוד, שהכרתי אותו בתחילת דרכו בתשובה. לימדתי ברמת גן, במקום שנקרא תל גנים. היה שם בחור בשם אופר, שפתח מדרשה לחילונים תלמידי תיכון. יצאו שם פרחים, פרחים אחד אחד, אני אומר לכם פרחים אחד אחד. היה לי את הזכות ללמד אותם שעה בשבוע. בין התלמידים היקרים ביותר שהיו לי שם, היה בחור בשם ירון מדמון. ירון מדמון גר פה בבני ברק. עבר, יש לו פה כמה עשרות חברים מאותם קבוצות שהיו שם. יש המון בחורים שחזרו בתשובה מאותו מקום. ירון מדמון הזה זכה להקים בית מפואר, מפואר בכרם ישראל. רבותיי, שבע בנות ובן אחד, חנוכיה שלמה, הוא הקים בעם ישראל. מתוכם ילדה אחת חריגה, ילדה אחת בעלת תסמונת דאון, עם צרכים מיוחדים. הבן אדם הזה עבד בעזר מציון, מי שהכיר אותו, הוא מסר את הנפש, רבותיי, אני מעיד, מסר את הנפש למען חולי ישראל. היית צריך אותו? בערב יום כיפור, בשתיים אחרי צהריים, הוא הלך להביא לך מכשיר רפואי. כולם כבר עם הכיס למוח השם, אחרי המקווה, אוכלים קרפלח. הוא רץ להביא מכשיר רפואי, יצא צריך מהר מכשיר הנשמה. ירון, הרב, 10 דקות אני אצלך. אני צריך בבקשה מיטה עכשיו שתרים משהו עם שלה. הרב, 10 דקות אני אצלך. ערב יום כיפור בשעה 3. מי חושב על משהו? הרב, אחרי כיפור, שתנשום מהאוויר של כיפור. אין דבר כזה. 24/6 הוא היה לשירותך, בכל עת ובכל שעה. זה ירון מדמון, זה האיש היקר הזה. שיסתלק לבית עולמו, אין עוד 30 יום. אין 30 יום בערב החנוכה, אחרי שנה וחצי של מאבק במחלת סרטן, בראש יסתלק לבית עולמו. דיברתי איתו כמעט כל חודש. שאלתי אותו לשלמו, עבר טיפולים קשים מאוד בתל השומר. ונפטר לבית עולמו זך וטהור מזוכח בייסוריו. זהב טהור שיסתלק לבית עולמו, והשאיר כל כך הרבה צאצאים, ללא משענת ומשנה. רבותיי, אחרי חנוכה, שכולנו יודעים כמה חנוכה הוא מצווה של צדקה. בואו רבותיי, כל אחד יעשה למעלה מכוחותיו. אני מבקש אליכם בקשה אישית, אני מכיר את המקרה באופן אישי, זה לא כלי שלישי, אני חם על העניין. אני מבקש ממך רבותיי, אל תשמוע שכל, לשמוע את הצעקה ולהישאר עם אוזניים אטומות. תפתחו את האוזניים, תפתחו את הלב, תשפחו כמה שאתם יכולים למען המשפחה היקרה הזאת. והקדוש ברוך הוא בעזרת השם יעזור לכולנו שלא יישמע עוד שבר בארצנו. מי שרוצה לתרום באמצעות קופת העיר, מספר הקופה במקרה הזה הוא 5279. מי שרצה לתרום, נזכה כולנו בעזרת השם לגאולו השלימו במהרו ביומנו אמן.